המדרגה הרביעית זה שאדם כבר כל כך עם השנים למד כל כך הרבה פעמים שהקדוש ברוך הוא לא עוזב אותו, הוא תמיד נמצא איתו, תמיד הכל מתהפך לטובה. פעם רבי יעקב מהשכטר אמר שאחד מלימודי הביטחון, שאדם מסתכל כמה פעמים בעבר שלו, כמה פעמים הוא דאג, אם זה מפרנסה, אם זה מה קורה בבית, אם זה מצד בריאות, תספור כמה פעמים, אנחנו לא יכולים, אבל תנסה לספור כמה פעמים דאגת, ותראה עכשיו מכל הפעמים שדאגת, תראה מה קרה. אתה יודע מה אדם יראה? איך כל החיים שלו זה, זה ממש מסכת אחת של ניסים. אנשים, ולא שמים לב לזה. אדם בדאגה מאוד גדולה, כל מיני עניינים, מה יהיה, ואנחנו לא שמים לב, אנחנו כבר מדלגים על הדאגה הזאת. הכל פשוט מתבטל, אבל ממשיכים כבר הלאה. זוכרים את כל זה, שמתבוננים אחורנית, פתאום אדם יראה, מה זה, הקדוש ברוך הוא ממש מלווה אותי יד ביד כל ימי חיי. כל הזמן הוא מלווה אותי בדבר הזה. ואז שאדם מתחיל להיכנס בזה, להפנים את זה לתוכו, והאדם, זה מבטל את כל הדאגה מהאדם. כי אדם אומר, רגע, הרי אני אלף פעמים דאגתי, וראיתי ששום דבר לא יצא בכלל מהבעיה הזאת, ממה שדאגתי. אז ממה דאגתי? מדמיון. אפילו, כמה פעמים ראינו, שאדם ממש מגיע בכל מיני מצבים, נראה לו זהו, הבעיה נפטרת, זה פלא גדול, אדם לא שם לב אפילו איך הבעיה נפטרה, והוא כבר ממשיך הלאה. הוא לא רואה, נעלמים מהעיניים שלו, הניסים שנעשו, נעלמים שם. אז זה רבי יעקב שכטר פעם כתב, כלומר שאדם מתבונן כמה פעמים הוא דאג, וזה היה לחינם. איך הכל מסתדר. אז על ידי ההתבוננות הזאת אנחנו מתחילים להתחבר. מתחילים להפנים את זה לתוך הלב. זה מה שאומר הבן של הרמב״ם, יש מדרגה שאדם כבר מפנים ומבין, זה המציאות שהקדוש ברוך הוא כבר לא עוזב אותנו, זה המציאות האמיתית. הפוך, מה שאני דואג, זה בגלל דמיון. מצד המציאות האמיתית, אין לי מה לדאוג. יהיה א', ב', ג', ד', מה שלא יהיה, זה בדיוק ההשגחה של השם, זה בדיוק מה שהשם רוצה, וזה הכי טוב. וכבר אני רואה את זה למפרע, כמה פעמים הייתי בטוח יש פה בעיה מאוד מאוד גדולה, ומה שהיה נדמה לי שזה הבעיה הגדולה, זה בעצם הוליד עכשיו דבר עצום ונפלא ונורא מאוד. רק הייתי צריך לא לדאוג, רק הייתי צריך לקחת את האוויר. אבל אי אפשר בבת אחת לקנות את זה.